כן, לצערנו זה קורה שוב, רק שהפעם בצורה קצת יותר חריגה. מחוץ למתחם חודורוב בעשרות אוהדי מכבי תל אביב מגיעים עם אלות, אבנים, מתפתחת לתגרה יוצאת דופן לפי כל האנשים שהיו שם ומה שהם סיפרו לי, כולל מורדי דדון, המנהל של הפועל תל אביב, אמר לי שהוא ראה בחייו אירועים אלימים והוא לא נתקל במה שקרה כאן. יש באזור 4 עצורים, 2 מכל צד לפי הגרסה של המשטרה. כרגע אנחנו עדיין מחכים לעדכון שלה, אבל מדובר בהגדרה מאוד פשוטה לפי כל מי שהיה שם, מכות רצח, ככה קוראים למה שקרה כאן. וזה עוד שההבטחה תוגברה לפני המשחק הזה, אבל לא היו מוכנים להגעה של מכבי תל אביב מהאזור הזה. בנוסף, אבנים שנזרקו בצומת, יש שם מכוניות עם שמשות מנופצות. עצוב.